השיעור של היום, דף י' עמוד א', אנחנו מתחילים את השיעור בדף י' עמוד א', בשורה הראשונה של העמוד. ניקב קרום של מוח, קרמה תתאה טרפה, קרמה הילאה כשרה, וסימנך, חייתה דמנך במוחה. בשביל להסביר את הממרה הזאת, אז כדאי שאנחנו נראה ש... כמה ציורים, יש לנו פה את הראש של הבהמה, רואים את המוח של הבהמה שנמצאת בתוך העצם הקדרה הגולגולת, מהמוח יוצא חוט השדרה, שנכנסת לחוליות פה של המפרקת ושל עמוד השדרה. המוח, גם רואים את זה אותו דבר אצל העוף, ומן המוח יוצאת חוט השדרה שיש לו משמעות כמו שנראה בהמשך. למוח יש בעצם שני קרומים, יש קרום מאוד דק שהוא כמעט כמו דבוק למוח עצמו, ושהוא כמו שאמרנו דק ומאוד חלש, ודק יותר וקרום שני שזה קרום העליון מה שנקרא בלשון חז"ל, שהוא באמת דבוק, אפשר לומר, לגולגולת עצמה, והוא קרום הרבה יותר חזק. אז הקרום תתאה זה הקרום התחתון הרך שהמוח מונח בתוכו, זה המונח המאוד דק, שכמעט דבוק אליו, הוא דק מאוד ואינו ניכר לגמרי ונראה כמו המוח עצמו, ויש לנו את הקרמה הילאה, שזה הקרום העליון המחובר לגולגולת מבפנים. עכשיו, כמו שאמרנו, מהמוח יוצא החוט השדרה. אז נביא עכשיו את הפירוש שכתבנו. אז קרמה תתאה, אם ניקב הקרום התחתון, אז זה טרפה, אבל קרמה הילאה, אם הוא ניקב הקרום העליון, אז כשרה. וסימנך, שאנחנו צריכים שינקב דווקא את הקרום הרך התחתון, זה מה שמטריף. חייתה, כוונה סק, דמתנח במוחה, שמונח בו המוח, הוא זה שהוא משמעותי מבחינת טריפות. עכשיו, מדבר הריף נראה שאף על גב שלא ניקב אלא הקרום התחתון בלבד, טריפה, וכך דעת הרמב״ם. אבל הרמב״ם כתב שדברי הריף כגרסת רש"י בגמרא, עד דמנקב קרמת התאה, ומשמע מזה, שדווקא אם נקבו שני הקרומים, אז טרפה. אבל הר"ן כתב שלא נראה כן מהלשון, באמת מהלשון שלפנינו, זאת לא הגרסה שמובאת בריף כאן לפנינו. הגמרא ממשיכה ואומרת, אמר רבי חנה, אמר רבי יהושע בן לוי, כנגדו בביצים ניכר. פירוש, שנו הביצים, אולי גם בזה נביא, פה יש לנו את הקרום, פה את הקרום העליון, שהוא באמת דבוק לקרקפת, כן, לגולגולת של הבהמה, אז אם הוא ניקב, זה עדיין קשר, אבל אם ניקב, כן, עד ניקב התחתאה, עדיין הוא התחתון. פה זה לפי פירוש רש"י, שצריך ששניהם ינקבו. אבל פה לפי הריף, כמו שאמרנו, מספיק שרק התחתון, הוא ניקב, גם אם העליון לא מנוקב, אז זה כבר טרף. לגבי הנושא של הביצים, ששמה כנגדו בביצים ניכר, אז ישנו פה גם בביצים יש שמה שני קרומים, אבל להבדיל מן ה... שיש להם שני קרומים שם, לבד מהכיס עצמו, שיש את האחד חיצון ואחד הפנימי יותר. אז גם על זה הסברנו שהכוונה כך, שבביצי זכר יש גם שני קרומים, אלא ששם אתה יכול כן לפרק את התחתון ביתר קלות מהקרום התחתון שבמוח. זאת אומרת, הקרום התחתון שמוע אמרנו שהוא כמעט דבוק למוח, אז מאוד קשה להפריד אותו מהמוח עצמו. מה שאין כן, בביצים, ששם כוח ההולדה של הבהמה, שם הקרום התחתון אפשר להפריד אותו מן הכיס עצמו. אז אמרנו שבא
בקחום של המוח קשה מאוד לבוא לפרק מהמוח עצמו, כי הוא דק מאוד ודבוק למוח. לכן הגמרא נותנת סימן בביצים כדי להבין מהו הקחום התחתון של המוח. כך מסביר רבנו יונתן מילוניל. כן, יש לנו פה תמונה שמסבירה, הנה יש לנו פה כיס, פה זה במקרה של צבי, כיס של צבי חתוך מבפנים, רואים את הביצה ואת שני הקחומים. אז פה באמת רואים את הביצה, ביצים, פה את הקחום התחתון שבאמת אפשר לקלוף אותו מן הביצים, יש את הקחום פה העליון שהקרמה הילאה שאפשר, כמובן זה מהספר תמוני חול, גם זה ברשות המחבר. נחזור לדברי הגמרא, כן, וכנגדו בביצים ניכר, פירוש שהתחתון מתפרק מן העליון. אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום בר כפרה, מוח וכל מה שבקדרה נידון כמוח. אם ניכב במה שהוא טרפה, התחיל להימשך, נידון כחוט השדרה, שאם נפסק חובו של אור, טרפה. אם נחזור פה לתמונות שראינו, הרי אמרנו שיש לנו פה את המוח, ואם יש נקב במוח, זה מטריף. ויש לנו אחר כך את חוט השדרה, שיוצאת מהמוח. השאלה היא, בכמה צריך שהנקב יהיה כדי שזה יטריף את הבהמה בקחום המוח הפנימי, התחתון? אז אמרנו בכל שהוא. אבל בחוט השדרה הוא כבר צריך להיות שזה יהיה רוב חתוך, כמו שראינו, וזה ההבדל בין שניהם. עכשיו, מהו הגבול שאפשר לומר שהדין הוא שזה בכל שהוא, נקב כל שהוא, זה כבר מטריף, ומי חוט השדרה, איפה הוא מתחיל לחוט השדרה, ששם הדין הוא שזה ברוב. וזאת השאלה ששואלת הגמרא כרגע. יש מקום שנקרא שני פולים. כן, אז הגמרא אומרת, הנה פה זה הציור, יש לנו פה את המוח, יש לנו פה את חוט השדרה, יש להבדיל בין חוט השדרה לעמוד השדרה. עמוד השדרה זה בעצם איפה זה העצמות של עמוד השדרה. בתוך עמוד השדרה יש את חוט השדרה, חוט השדרה עצמו הוא מצוי מאור חיצוני, ובפנים יש את המוח שנמצא בתוך חוט השדרה. יש לנו סוג של שתי עצמות שנמצאות שם מאחורי הראש, שנקרא שני פולים. יש צורה של פול, כן? והם מונחים על פני הקדרה, כן? והפולים עצמם, אז מאחד מתחיל להימשך כמין שני פולים יש. אז אמרנו שעד שני הפולים זה נחשב כחלק מהמוח, ולכן נקב כלשהו מטריף. עכשיו, מהפולים והלאה, ששם זה חוט השדרה, שם זה ברוב. אם נחתך השדרה ברוב, כמו שראינו, זה מטריף. נחזור לדברי הגמרא. את הגמרא, אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום בר כפרה מוח, וכל מה שבגדרה נידון כמוח, דהיינו בכל שהוא. אם ניקב במשהו טרפה, התחיל להימשך, זאת אומרת, אם מה שמתחיל להימשך אחרי המוח, דהיינו בחוט השדרה, נידון כחוט השדרה, שאם נפסק רובו של אור, טרפה, ומהכן הוא מתחיל להימשך, אמר רבי יהושע בן לוי, כמין שני פולים הם מונחים על פי הגדרה, מן הפולים ולפנים כלפנים, מן הפולים ולחוץ כלחוץ, ופולים עצמם איני יודע, מסתברא דפולים כלפנים. אז לפי הציור שראינו, שגם נקב שנמצא באזור הפולים, גם הוא יהיה בכל שהוא. הנה, פה יש לנו לכאורה חוט השדרה, גם חוט השדרה עובר פה בין שני הפולים, אז גם באזור הזה מחמירים לפי דברי הריף, שאפילו בכל שהוא נקב כל שהוא מטריף. מכאן ועלה זה ברוב. זהו, אז הם מונחים בכדרה וזה הפולים. אולי באמת נראה תמונה של הדבר הזה. הנה, פה רואים פה את המוח, פה רואים את הקרמה אילאה,
זה החום החיצוני, פה זה החוט השדרה שיוצאת מן המוח, ופה רואים את הפולים, הנה פול אחד ופול שני. פה רואים את זה בעוף, הנה פה רואים שני הפולים, כן, ופה חוט השדרה שיוצא משם. הנה פה עוד גם בולט, פה שני הפולים, והחוט השדרה ביניהם שעובר. פה זה הקנה, פה זה הוושט, הנה שני הפולים, והנה פה רואים פה יותר ברור את חוט השדרה. פה רואים את האור, אור של השדרה, של החוט השדרה, ובפנים חוט השדרה עצמו. גם לאור הזה יש איזה משמעות, נראה את זה בהמשך. אז זה מה שהבאנו פה. אז אם התחיל להימשר, נדון קירות השדרה, שאם נפסק חובו של אור, טרף ה... כן, אז כל זה כבר הסברנו, וכך נפסק בשולחן ערוך, נראה את הפסק בשל כל הדברים האלה. סימן למד א', סעיף א', המוח יש לו שני קרומים זה על זה, נקב התחתון, נקב מפולש, טרפה, אבל אם נקב העליון לבדו, קשר ה... מהרמה רמה, ויש מטריפים גם כן בניקב העליון לבד. כך מביא פה בשם הבאג, הביאו הגאות אשרי, והתרומת הדשן, והכי נהוג, אם לא במקום הפסד מרובה, כך אומר הרמה מדעת עצמו. בשולחן ערוך סימן למד א' סעיף ד', עצם שהמוח מונח בתוכו, יש בו חלל גדול כמו קדרה, ויש על פיה כלפי הצוואר כמו שני פולים, וכל מה שיש מהמוח בתוך הקדרה עד הפולים, והפולים בכלל, נידון כמוח ונקיבתו במשהו. משם ואלה נידון כחוט השדרה. אנחנו פה עוברים פה לדיני הלב, למדנו במשנה שאם ניקב הלב לבית חללו. אז בין לבית חלל הגדול, בין לבית חלל קטן, טרפה. כן, לפני שנעבור ללב, אז בואו נראה גם בעוף, פה רואים את המוח הגדול, המוח הקטן, ומהמוח יוצא חוט השדרה, כמו בבהמה, זה אותו עיקרון. כן, אנחנו פה נראה כמה תמונות של הלב, פה רואים את הלב כשהוא, זה לב של עגל, שהוא מבוטר, דיינו חתוך, כדי להראות את החלל הגדול, חדר השמאלי, פה רואים את הלב כשהוא עדיין שלם, יוצאים ממנו קני הלב עם שומן שעליו, כן, זה נקרא עורק הריאות, פה עורק הריאות, פה זה שומן הלב, פה רואים יותר עוד יותר ברור, פה רואים חלל גדול פה בלב, יותר את החלל הקטן, קיצור, אם יש נקב בלב אפילו כלשהו שמגיע עד החללים, אז זה מטריף את הבהמה. כן, אז אמרנו שאם נקב הלב לבית חללו טרף, בין לבית חלל גדול, בין לבית חלל קטן, טרף, אז הראינו את זה בתמונה, קנה הלב, רב אמר במשהו, זאת אומרת, קנה הלב, זהו הקנה, הרוב טרף, תכף נראה את זה גם בתמונה, וגם נראה איפה הוא נמצא, ככה הגמרא בעצמה שואלת איפה זה נמצא. בכל מקרה, קנה הלב הוא נדחף, לדעת רב, אפילו במשהו, זאת אומרת, אם יש נקב משהו בקנה, קנה הלב הזה, זה כבר מטריף. ושמואל אמר, ברובו לא, דווקא אם נחתך רובו. שואלת הגמרא, הנינו קנה הלב, מה הוא קנה הלב? חלב שעל גבי דופני הריאה. אמר רב אברי דרב יצחק אמר רב, תלתה קנה עברו, חד דפריש לריאה וחד דפריש לליבה, חד דפריש לכבדה. זאת אומרת, תכף נראה את זה בתמונה. אז הנה הלב, ויש לנו פה כמה דברים שיוצאים מן הלב. אז יש לנו פה דם שיוצא, מהלב לכיוון הראש ולגוף העליון, החלק העליון של של הגוף, ויש לנו עוד עורק שיוצא גם ממנו דם, כמובן עם חמצן, לגוף התחתון.
זהו קנה הלב. ותכף נראה את המסלול שלו. הנה, יש לנו פה את הלב, ורואים פה במקווקו, כי הוא נמצא מתחת לריאה, פה זו תמונה נמצא מתחת לריאה, פה יש לנו פה את הקנה שנכנס לריאה, יש לנו פה את שתי הריאות, שני הצדדים, ומתחת לריאה חלק מהלב נמצא, וגם קנה הלב. קנה הלב יוצא ככה, והולך בכיוון הזה בין שתי הריאות. כן, קנה הלב, אז זה חלב שעל גבי דופני ריאה, קנה שהוא שומן שיורד בין שתי ערוגות הריאה, זה שתי ערוגות של הריאה. זה מה שאומרת הגמרא, קנה הלב זה קנה שומן ומחובר לחלל הלב. אז בזה יש מחלוקת בין רב ושמואל, במה זה נטרף, האם זה בנקב כלשהו כדעת רב, או כשמואל ברוב. נביא פה את ההמשך לפי הפירוש שלנו. אמר רב אברי דרב יצחק, אמר רב, תלתה קנה אבו, דהיינו, שאחר שנכנס הקנה לבית החזה, אז הוא מתפצל לשלושה כיוונים. אנחנו נראה שלמעשה זה לא בדיוק ככה, גם מלשון הריב זה לא בהכרח שאפשר לפרש ככה, אבל לפי רש"י ככה זה נשמע. בכל מקרה ננסה להסביר את זה קצת יותר טוב עם שיחת חולין. בכל מקרה יש לנו שלושה קנים, אחד שנכנס לתוך הריאה, אחד שפריש לליבה, דהיינו שנכנס ללב, ואחד שפריש לכבדה, שנכנס לכבד. למה זה נפקא מינה? שכל קנה לפי הדין שלו. זאת אומרת, אם יש נקב בריאה, אז דינו כריאה. זאת אומרת, הקנה שנכנס לריאה, דינו כריאה. ולכן אם יש בו נקב בקנה הזה של הריאה, אז בכל שהוא מטריף. דקבדה, דינו כקבדה. זאת אומרת, גם אם יש נקב בקנה הזה שנכנס לכבד, אז דינו כמו הכבד, שעד שינטל כולו, עד שינטל כל הקנה הזה, אז זה יתרף. אבל קנה שבא נכנס ללב, פליגי בר רב ושמואל, כמו שראינו לאל, שזה קנה הלב, שדעת רב הוא במשהו, ולרד שמואל ברובו. מור בר בחייה מתנה איפך, מור בר בחייה היה מפרש אחרת, והפוך של קנה הריאה, הוא נטרף כמו הכבדה, דהיינו עד שינטל כולו. הדקבדה, הקנה של הכבד, כמו דינו קריאה, דהיינו במשהו. וכיוון דלא יתמר הלכתה בידיעה, גם פוסק הריף, נקטינן לחומרה וכולהו במשהו. לכן כיוון שיש בזה מחלוקת, ואין הכרעה ברורה, לכן אנחנו צריכים להחמיר, לכן במשהו זה מטריף. והפלגה אומר הריף, דאמר שמואל, יחי אמר רב אבא. זאת אומרת, שמואל הרי חלק על רב לגבי קנה הלב, הוא סבר שזה ברובו, רב טען שזה במשהו. אז אבא זה בעצם כינוי של כבוד, שהיה שמואל מכנה את רב. אז יחי אמר אבא, לא ידע בדחיפות כלום. זאת אומרת, רב לא היה מבין כלום בדחיפות הלכתה, בכל זאת למרות ששמואל התבטא בצורה כזו כלפי רב, למרות הכל, הלכתה כרב, דקיימלן, הלכתה כרב, בייסורי. וכאן נפסק בשולחן ערוך מסימן, מם, סעיף א', הלב יש לו שלושה חללים, ניקב לאחד מהם טרפה, ואפילו חלב תרפש הלב, סותמו. הרי אמרנו שעל הלב יש בעצם סוג של שומן, יש שומן עליו. אז השומן הזה נקרא חלב התרפש, כי התרפש בעצם זה כיסוי ללב, והוא שומני. אז למרות שהנקב הזה הוא סתום על ידי חלב התרפש, בכל זאת טרף. אבל אם שומן הלב עצמו סותמו, כשר. זאת אומרת, יש הבדל בין החלב תרפש לבין שומן הלב. ויש אומרים, דלא מענה סתימת שומן הלב, כדי איתה ושמו בסוף סימן זה. ויש לחוש לדבריהם. קנה הלב, סעיף ד', קנה הלב שהוא קנה שומן שיורד בין שתי ערוגות הריאה, וכן המזרק, פירוש כן, קנה הגדול שיוצא ממנו לריאה,
שניקב לחללו במשהו, טרפה הקנה, בסופו כשנכנס תחת החזה, מתבצל ומשם ייפרד, והיה לשלושה ראשים, האחד נוטה ללב, אחד לכבד ואחד לריאה, ושלושתם נקיבתם במשהו, כמו שיריב פסק, שבהיות בגלל הספק, אנחנו מחמירים בכל קנה כאן, שנקב כלשהו מטריף. מהרמה, מיהו בקנה הלב, שהוא שומן שיורד בין הערוגות, הריאה ללב, רגילים להיות בין בו נקבים קטנים דקים, והיינו רביתיהו ולא מקרה נקבים. ותהיה שמה לכאורה חורים קטנים, אז צריך לדעת שזה לא, זה דבר טבעי בבהמה, ולכן זה לא נקרא נקבים וזה קשר. אולי נראה כמה תמונות לגבי מה שאמרנו, הקנים הזה, פה קנה הלב, הסברנו את זה כבר. גם פה עוד ציור של קנה הלב שבא בין הערוגות של הריאה. ועכשיו לפי הגמרא, משמע, וככה רש"י הסביר לכאורה, שמהקנה הראשי שבא מבית הבליה כמובן, אז לפי רש"י הוא מתפצל לשלושה ראשים, אחד נכנס בתוך הריאה, אחד נכנס לכבד ואחד נכנס ללב. בפועל זה לא ככה, כן? שבמציאות בגוף המהמה אינה נראית כך, כי אנו רואים שקנה הנשימה בלבד הוא זה שנכנס לריאה ומוביל את האוויר, בעוד ששני הקנים האחרים יוצאים מהלב ומובילים דם. כן, הוא כבר העיר על כך בכמה ספרים, גם יש עוד כמה פירושים שנאמרו כדי שגם מהרמב״ם משמע יותר קרוב למציאות שדיקו מדבריו, כן, ברוך השולחן, שוודאי לא פירש, כן, ששלושת הקנים מתפצלים מקנה הנשימה, לא מדובר ככה, גם ברוך השולחן רוצה קצת ליישב דברי רש"י. בכל מקרה, המצב האמיתי הוא שבעצם רק הקנה הראשי, הגרגרת, היא זאת שנכנסת לריאה, ושני הקנים האחרים הם יוצאים מן הלב, ואחד, כן, הולך לכיוון הכבד, ואחד ללב. כן. כן, אז אם נראה את הציורים, לפי הדעה הראשונה שריאה כריאה, דהיינו מקנה שנכנס לריאה, יש בו נקב, אז הדין הוא שהוא נטרף כאילו באמת יש נקב בריאה, וכיוון שנקב בריאה לכל הדעות זה בכל שהוא, וגם הנקב בקנה גם במשהו. ומה שאמרנו דקבדה ככבדה, דהיינו עד שינטל כולו, אז פה רואים את הקנה שאמרנו עד שינטל, פה רואים פה שצריך שינטל כולו, פורים מקופקב כדי להסביר את הדבר הזה. ולגבי הלב, כן, הקנה שיוצא מן הלב, אז יש בזה מחלוקת בין רב ושמואל, דעת רב זה בנקב כלשהו, ולשמואל זה ברובו. אבל איפחה, יש גם דורשים איפחה, שריאה דינה ככבדה, זאת אומרת, הקנה שנכנס לריאה דינו כמו הכבד, זה דעת שינטל כולו, פה רואים פה שכל הקנה יצא ואז זה טרף, במקרה של ריאה, של הכבד דינו כריאה, שזה במשהו נקב כלשהו כדין ריאה, למרות שזה פה קשור לכבד. זהו. כן, אנחנו עוברים פה לדין השדרה. למדנו במשנה שנשברה השדרה ונפסק החוט שלה, שזה טרף. גמרא מביאה ברייתא, תנו רבנן, חוט השדרה שנפסק ברובו, דברי רבי. ביעקב אומר, אפילו ניקב, הורה רבי כרבי יעקב. אמר רב הונא, אין הלכה כרבי יעקב, אלא עד שיפסק ברובו. וכמה רובו? רב אמר, רוב אורו, אבל מוח זה לא מעלה ולא מוריד. וכן הלכתה, ואם מומרח או נתמסמס, פסול. פירוש מומרח, שנשפך כקיטון,
נתמסמס, שנמס כדונג מפני האש, וכשמעמידו אין יכול לעמוד, אבל נתמזמז שהוא מתננד כשר. כן, אז בואו נראה קצת את התמונות שמתייחסות לדין הזה. יש לנו פה את הבהמה עם חוט השדרה, יש לנו פה כל זה עמוד השדרה, זה מתחיל מאזור שם מהפולין, כמו שראינו, ואז החוט השדרה נמצא פה בתוך עמוד השדרה שיורד עד הזנב. יש לנו כמה אזורים, יש לנו 7 חוליות של המפרקת, אחר כך יש לנו 13 חוליות של הגב, ואחר כך יש לנו 6 חוליות של המותן, ואחר כך יש לנו פה עצם הפרשיות, או עצם הפרשות, כן, שגם עליו נדבר בהמשך. אז עכשיו, החוט השדרה שאנחנו מדברים עליו, במה הוא נטרף, אז יש בזה שתי דעות, יש מי שאומר שזה נפסק ברובו כדברי רבי, רבי יהודה הנשיא, שדווקא עם חוט השדרה הוא זה שנחתך ברובו, אז זה טרף. פחות מזה קשר. ורבי יעקב סבר שאפילו בנקב כלשהו זה מטריף. עכשיו, כמה, עכשיו, הלכה כמו רבי, רבי יהודה הנשיא, שברובו, שואת הגמרא וכמה רובו, רב אמר רוב אורו. מה זה רוב אורו? יש לנו פה אור חיצוני שמרזיק בעצם את המוח שנמצא בתוך חוט השדרה. לכן לדעת רב, דווקא אם רוב אורו הוא זה שנחתך ברוב היקפו, כן? אז זה מה שמטריף. וזה אף על פי שהמוח לא נפרד כלום, כן? זאת אומרת, רוב היקפו, כן, מסביב, הוא זה שנכנס, למרות שעדיין המוח נמצא בפנים, אז הדין הוא שזה טרף. יש מי שרצה לומר רוב מוחו, אבל אין הלכה כמותו, אלא הלכה כמו הדעה שהכל תלוי באור שמסביב לחוט השדרה, ולא במוח שנמצא בפנים. עכשיו, יש עוד כמה שאלות שהגמרא מעלה שם. מה הדין במקרה של, פה רואים פה מצב של רובו שאמרו, רוב אורו, מוח זה לא מעלה ולא מוריד. זאת אומרת, פה למרות שפה רואים שפה במוח, פה האור שלו הוא שלם, אבל בפנים זה חתוך, זה לא אכפת לנו. אז זה עדיין קשר, כמו שראינו. אחר כך ראינו מה הדין של נתמרח, כן? אז מה זה נתמרח? הכוונה שהמוח בפנים נהיה כמעט כמו נוזל, כן? נשפך כקיטון. זה מה שהוא אומר, כל שנשפך כקיטון, לשון מורח, שנתחככה ונעשית המוח בתוך הקרום כמו מים. רואים פה, זה אפילו נקב קטן, זה ישפר דרכו. יש לנו פה עוד הגדרה שהנתמסמס כל שינוי יכול לעמוד בפני עצמו שנעשה צלול. עכשיו, זו ההגדרה האחרת שגם הביא אותה עריף, כן? פה זה לא נעשה כמים כמו המקרה הקודם שאמרנו שזה דין של נתמרח, שאז זה נהיה כמו מים, וזה כאילו נשפח כקיטון. אבל פה נתמסמס, עדיין יש בזה איזה סמיכות מסוימת, לא נהפך כמו מים, ולכן הוא לא נשפח דרך החור כאן. כן, וזה מה שאומר נתמסמס, הממסמסה כל שאינו יכול לעמוד בפני, מפני שנעשה צלול, כן, אבל עדיין, הוא לא כל כך שיהיה נשפח כקיטון של מים, לא עד כדי קר שזה נשפח כמו של מים. יש פה עוד הגדרה שהובאה פה, שכל שאינו יכול לעמוד, הוא נחפף ונופל. את אם הוא מחזיק חוט השדרה, אז הוא לא מחזיק להיות ישר, אלא פתאום נראה כנופל. אז כן, מניח בקצה הוא למעלה מידו, כשהוא אחזים אותו הוא נראה כנופל, זה גם סוג של הגדרה.
ויש לנו עוד דבר שנתמזמז, היינו נתחוקן מהמוח מקצתו מאליו, כן? זה גם עוד הגדרה שמצאנו. הרשב"א באמת שואל שאלה מעניינת, כן? שמדוע הפיסולים של נתמרח ונתמסמס הם פוסלים במקרה של חוט השדרה, שהרי הם במוח השדרה, ואמרנו שמוח זה לא מעלה ולא מוריד, המוח שנמצא בתור השדרה לא מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו זה האור שמסביב. אז מתרץ הרשב"א שמכיוון שהוא נתקלקל, המוח הזה נתקלקל כל כך, ונפסד המוח השדרה עד כדי כך, אבי כאילו ניטל אפילו אורו, ולפי שאינו יכול לעמוד, הרי הוא כאילו אינו, ואין לך הפסד גדול מזה. נמשיך פה בדברי עריף. שואלת הגמרא, עד היכן חוט השדרה? אמר רב יהודה אמר רב, עד בין הפרשות, עד בין פרשה שנייה, אבל שלישית כשרה. בהופעה רבי ינאי אמר, עד בין אגפים, רבי שמעון בן לקיש אמר, למטה מן האגפים. נסביר פה את זה גם על ידי תמונות. אז יש לנו פה את החוט השדרה, כל עמוד השדרה של הבהמה. אז כבר ראינו שמן הפולים ולפנים כלפי הראש, כלפי המוח, אז נקב שם מן הפולים והלאה לכיוון המוח, בכל שהוא מטריף. מדובר כמובן בקרום התחתון של המוח. גם ראינו שמהפולים והלאה בתוך חוט השדרה, זה מטריף רק אם רוב חוט השדרה, כן, הוא נחתך, בזה זה מטריף. עכשיו, השאלה עד איפה הולך חוט השדרה, שזה יטריף בחיתוך של רוב. נראה שיש אזור שממנו ועלה, שזה כיוון הזנב, שם גם אם הוא יחתך ובו, יקשר. אז השאלה היא עד איפה? את מהפולים, כן, מהפולים, עד איפה זה הולך, שאז ברובו טרף, ומכאן ועלה, אפילו ברובו כשר. זאת שאלת הגמרא. זאת אומרת הגמרא, שעד בין הפרשות, עד מקום שהוא מתפרש, שהוא מתפצל בפיצולים. אנחנו רואים פה את חוט השדרה, פה לכאורה הוא לא מתפצל לכיוונים אחרים, אבל מגיע לאיזשהו אזור, שהוא עצם אחת, שנקרא בין הפרשות, והעצם הזה, משם ועלה מתחיל, החוט השדרה להתפצל לכיוונים לשני צדדים של הבהמה, צד רגל ימין, צד רגל שמאל, משני הצדדים. זה מה שמובא פה עד בין הפרשות, עד מקום שהוא מתפרש ומתפצל פיצולים. אז יש פה כנגד הריחיים הוא מתחיל להתפצל, ויוצא ראש אחד לירך זו, זאת אומרת יוצא פה רואים פה חוט אחד, כן, וכיוון זה, חוט אחד לכיוון אחר. עכשיו, פה התמונה שהיא יותר מדויקת במציאות, שבאמת יש פה שלוש פרשות, פה לפי הגדרה של חז"ל, הנה פרשה אחת שזה הפיצול הראשון, שזה יורד, זה יורד לכיוון הירך הימני, פה לכיוון הירך שמאל. ויש לנו פה גם פרשה שפה גם פה יש פה סוג של פיצול, וגם פה עוד פיצול, וזה הפרשה השלישית. אז אומרת הגמרא, שמהשלישית ועלה, אז גם אם נחתך פה החוט השדרה אפילו ברוב, כשר. עכשיו, עד הפרשה הראשונה זה ודאי ברוב טרף. מה קורה בין פרשה ראשונה לשנייה, מהשנייה עד השלישית? אז הדין הוא שעד השנייה, גם כן הדין הוא שברוב טרף, כך מסקנת הריף. אז נראה לפי הריף המבואר את הדברים. כן, עד היכן חוט השדרה, והיינו עד איזה מקום בחוט השדרה נחשב פסיקתו טרפה ברוב. אמר רב יהודה אמר רב, עד בין הפרשות, כמו שהסברנו. אז עד בין הפרשה השנייה, כל מקום שיפסק עד סוף הפרשה השנייה,
הרי היא טרפה. הגמרא הסתפקה לגבי חוטים שבפרשות הללו עצמם, של ראשונה ושנייה, אם דימן כחוט השדרה. מספק יש להחמיר שידון כחוט השדרה. אבל מהתפצלות השלישית ואילך זה קשרה. כוונת הר"ן לומר שמה קורה במקרה, יש פה כמה תמונות שמראות פה איך הפיצולים פה יוצאים מחוט השדרה, מעצם הפרשות, באמת משם יוצא גם גיד הנשה, מעצם הפרשות, באחד הפיצולים זה מתחבר לגיד הנשה, שהוא אסור באכילה כידוע. אז הנה פה, כל מקום שיפסק, כן, מן הצוואר עד בין הפרשה הראשונה, זה טרף לכל הדעות. עכשיו, מן השלישית והלאה, כשרה. עכשיו, כוונת הר"ן הייתה, מה הדין אם החיתוך הוא לא פה בחוט השדרה המרכזי, אלא באחד הפיצולים. אז אמרנו שבראשון, ודאי זה מטריף ברוב כשזה בחוט השדרה העיקרי. אבל מה קורה כשזה בפיצול עצמו, פה בחלק הזה? אז הר"ן אומר שמספק גם אנחנו מחמירים, גם בראשון וגם בשני. בשלישי מתירים כמובן בדבר הזה. עכשיו, לגבי העוף, כמובן שגם לעוף יש אותם דינים, שאם יש נקב פה באזור הקרום התחתון של המוח, זה מטריף אפילו בכל שהוא. אחר כך מאזור הפולים כשזה יורד, אז בכל חוט השדרה פה ברוב, אם זה נחתך שם ברוב, אז זה גם מטריף. עכשיו, איפה זה מתחיל להיות כשר למרות שיש פה רוב שנחתך? את הגמרא שמביאה שתי דעות, כן? אם זה למטה מהאגפים, עד בין האגפים, או שזה עד בין האגפים, אמרנו עד למטה מהאגפים, או עד בין האגפים. אז יש פה דעות שונות, עד בין האגפים זה בעצם מקום, חיבור בגוף, אגפים זה בעצם הכנפיים, כן, אז הנה רואה פה כנף אחד, פה עוד כנף, שניהם מתחברים פה באזור הזה, זאת אומרת, עד האזור הזה כל חוט השדרה ברוב נטרף, מכאן ועלה, כאשר נמשך דברי הגמרא, אולי באמת נראה את השולחן ערור בדין הזה, חוט השדרה, סימן למד ב' סעיף א', חוט השדרה שנפסק רוב היקף אור החופה את המוח, טרפה, אף על פי שכל המוח קיים, ואם לא נפסק רוב האור, אף על פי שנפסק כל המוח שבפנים, כשר. סעיף ב', נזדק האור לאורכו, כשר. וכן אם נשברה השדרה ולא נפסק החוט, או שנתמאך המוח שבתוך החוט ונתנדנד, הועיל ואורו קיים, הרי זו מותרת. למדנו גם, הומרח המוח ונשפך כמים, או כדונג שנמס עד שימצא החוט כשמעמידו בידו היה המעט שחוץ לידו שוחה, היינו מתכופף, ולא היה יכול לעמוד, טרפה. וכן, אף על פי שלא נתחכך מבפנים, אלא שהוא אב וכבד, ואם מעמידים אותו אינו יכול לעמוד פני כובדו, טרפה. נחסר קצת מהמוח ונתרוקן, כשר. טרפות זה של חוט השדרה הוא עד פי הפרשה השלישית ועד בכלל. ואם נפסק אחד משני חוטים, פיצולים ראשונים ושניים, טרפה, גם הפיצולים אם יש שם חיתוך, אז זה גם מטריף כמו שראינו. אבל אם נפסקו חוטי פיצול השלישי, כשרה, ובעוף, הוא טרפות החוט עד בין האגפים. התחלת המקום שהם מחוברים בו בעוף. אומר הרמה, ויש מטריפים בעוף עד מקום קלות שכיבת העצם המחובר לגוף, כך מביא תוספות והכי נהוג, אם לא בהפסד מרובה. נעבור לדין הכבד. אומרת הגמרא, למדנו במשנה, נתלה הכבד ולא נשתייה ממנה כלום, זה מטריף את הבהמה. אומרת הגמרא, הוא קימנה, אומר הריף, ש
הדעה הזאת של המשנה היא הליבה דה רבי שמעון ברבי, ולאו אחי נלחתה, אבל אין הלכה כמותו, אלא בעינן דה נשתייר כזאית במקום מרה, וכזאית במקום חיותה, והוא מקום שהיא תלויה בו, ואם נדלדלה הכבד ומאורה בתרפשים כשרה, דה עיקה כזאית במקום מרה וכזאית במקום חיותה. נסביר את הדברים על פי התמונות. אז יש לנו פה את הריאות, יש לנו כמובן פה את הקנה, את הוושת שנכנסת לקיבה, ויש לנו פה את הכבד, שהוא איבר יחסית גדול פה בבהמה, ופה למעלה את הכליה. עכשיו, סביב הכבד יש מה שנקרא תרפש, שזה סוג של ממברנה שבעצם מפרידה בין החלק העליון, דהיינו חלק הריאה, הראש וכולי, כל האזור הזה עם הלב של הבהמה, לחלק התחתון יותר של הבהמה, ששם נמצאים כל מערכות העיכול שאנחנו מכירים, עם המעיים וכולי, וגם הכבד. אז הוא נקרא גם תרפש הכבד, זה הממברנה הזאת שמפרידה בין שני האזורים האלה. עכשיו, נסביר פה את דברי הגמרא. הגמרא למסקנה וקרדה תריף להלכה, שהכבד צריך שיישאר, גם אם ניטל חלק גדול ממנו יכול להיות כשר, ובתנאי שכזית שאמרו צריך להיות במקום מרה, עדיין צריך להיות להישאר קצת מן הכבד קיים, ולפחות כזית באזור המרה, הנה זה פה המרה, כיס המרה, צריך להיות שם לפחות כזית, ועוד כזית במקום שהיא חיה, שהכבד חיה משם, דהיינו מקום תלייתה, כשהיא מאורה ודבוקה תחת הכליות. אז האזור הזה צריך שם פה עדיין כזית כבד, עדיין קיים, שזה מקום חיותו של הכבד, כן? ליד הכליה. עכשיו, יש עוד דבר שמרה אומרת, שיש גם חיבורים לכבד שהוא מתחבר לתרפש הכבד. דהיינו הממרנה הזאת, יש מגע בין הממרנה הזאת החיצונית לכבד, לכבד עצמו. אז הנה יש חיבור פה לתרפש, פה עוד איזה חיבור, פה עוד חיבור. אז אם בחיבורים האלה קיימים, אז זה כשר, חיבור לכבד יהיה כשר. פה יש לנו פה דוגמה, שיטה אחרת. כן, אז למרות שהמשנה אומרת בכל, שאפילו לא נשאר כלום מן הכבד כשר, זה הדעה הזאת יקרא בשמעון ברבי, ואין הלכה כמותו, כמו שאמרנו, אלא צריך שישתייר כזאית במקום מרה, כזאית במקום חיותה, והוא מקום שהיא תלויה בו, שתלוי הכבד תחת הכליות, ואם נדלדלה הכבד, היינו שנעקרה ממקומה בהרבה מקומות, והיא מאורה בתרפישים, דיינו בתרפש הכבד כמו שהיא נקשרה, שהרי יש פה כזאית במקום החיבור למראה, שהרי כולה קיימת, רק היא נותקה קצת מן התרפש בכמה מקומות, אבל היא עדיין מחוברת אליו קצת, כן? וגם נשתייר במקום חיותה, כל ההבדל הוא שרק מקומות מסוימים התנתקה מן התרפש, אחרת היא שלמה. לכן ודאי שזה קשר. אומר השולחן ערוך, ניטל סימן ממלף סעיף א', ניטל הכבד טריפה, אלא אם כן השתייר כזאית במקום מרה וכזאית במקום חיותו, שהוא תלוי בו, ויהיו כשני זיתים הללו, כל אחד שלם במקומו. אבל אם היה מתלקט או כרצועה או מרודד, טריפה. יש פה עוד דין שבאמת הריף לא הביא מהגמרא, הרמב״ם כן העתיק, ומהרמב״ם פרק ח' הלכה כף הלב, כבד שנתלה כולה טריפה, ונשתה ממנה כזה במקום שהיה תלויה, שהיא תלויה בו וכזה במקום מרה, הרי זו מותרת, נדלדלה הכבד הרי מאורה בתרפה שלה מותרת, נתלה ממנו מקום שהיא תלויה בו ומקום המרה, ועל פי שהשאר קיים כמו שהוא טריפה.
נעקר כבד, אומר השולחן ערוך, במקומות הרבה ומעורה בתרפשיהם, כאן מעט וכאן מעט, כאשר